ערב טוב לכולם, אני עומר גורדון, המאמן של אליצור בן פתח תקווה. התחלנו עונה ראשונה בליגה של כל השחקנים. בהתחלה התחלנו קצת קשה, ההמשך היה הרבה יותר טוב, התקדמנו בצורה משמעותית לפי דעתי. רציתי להודות לכל השחקנים. תודה רבה לכל ההורים, תודה מיוחדת לאמיר בן נועם, אבא של איתמר, על הצילום של כל המשחקים. תודה רבה להורים על העידוד. העידוד היה גם משחקים ביתיים וגם משחקי חוץ, כמעט באותה רמה ובאותו היקף של הורים. גם באורנית, משחק יחסית רחוק, הגיעו הורים והבאנו פייט לקבוצה השנייה, גם מהיציע. אני מאוד נהניתי לעבוד עם כולם, כי היה לי קשר טוב עם ההורים ואני אשמח להמשיך. שיר המעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי מעם השם, עושה שמיים בארץ, עושה שמיים בארץ. אל יתן למות רגלך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. שיר המעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי מעם השם, עושה שמיים בארץ, עושה שמיים בארץ. אל יתן למות רגלך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. לא ינום ולא יישן.